מוירי ורבו ישראל, ערב חג פסח, שבס הגדול, תשפ"ו. אני רוצה להגיד לכם משהו שמאוד מעניין אותי. אני רוצה לפתור את החלום, לפתור את השאלה הגדולה, מה שעומד לפנינו כעת. ונדמה לי שמצאנו פתרון לנקודה שעומדת לנו פה. בואו נראה. רבותיי, אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה, תקופה קשה. בתקופה של מלחמה. עם ישראל נמצא בתקופה של מלחמה מאוד קשה. מלחמה מאוד גם מסוכנת. מי יודע כמה זמנים תימשך, מה קורה פה. ומה שמאוד מעניין במלחמה הזאת, שהיא יצאה בזמן של חג פסח, קרוב לפסח. עכשיו זה שבת הגדול. והמלחמה יצאה בתקופה מאוד קשה, ניקיונות של פסח, שבת הגדול, קניות לפסח, תרדות לחג הפסח, עיסוקים לחג הפסח. עכשיו אם זה ייכנס לליל הסדר, מה זה ליל הסדר? זה מצווה ענקית, גדולה מאוד, מצווה של סיפור יציאת מצרים. וכל המרבה לספר בשבח של יציאת מצרים בניסים הגדולים והנפלאים שהקדוש ברוך הוא עשה עמנו, הרי זה משובח. ועכשיו המלחמה יצאה. תראו לכם מקרה אזעקה באמצע ליל הסדר. כולנו נצטרך לברוח לערי מקלט, לתוך המקלטים. אז בחג הפסח ככה יצא עכשיו. הבא עלינו לטובה במלחמה. מה פשט? מה הגאונות פה? מה הפתרון פה? רבי ישראל, בוא נעודד את עצמנו, נשמח את עצמנו, וככה נציל את עצמנו. הצלה הכי טובה. חשבתי על זה הרבה. הקדוש ברוך הוא סייע בידי. בואו נשמע משהו עד מאוד מעניין. בקדוש ברוך הוא מצילנו מידו. בואו נראה צורת הצלה. פתחתי יום אחד את הנביא יהושע שופטים. וראיתי שם משהו מאוד מעניין. דבר מאוד מעניין ראיתי שם. מה מצאתי שם? מצאתי שם כך. מצאתי שם שגדעון אומר לאיש האלוקים, אומר לו, כן, אני שמעתי את אבא, אתמול בערב שמעתי את אבא, שהוא קורא את ההלל בהגדה של פסח. זה פסח היה. הוא קורא את ההגדה, הוא קורא את ההלל, והוא אומר, בהלל, בקריאת ההלל, הוא אומר, כתוב שם, בצאת ישראל ממצרים בית יעקב העם לא הייתה יהודה לקודשו, והוא כתוב שם, הוא סיפר שם
את כל הניסים הנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה לאבותינו בים סוף, קריעת ים סוף, יציאת מצרים. אז הוא שאל אותו, גדעון, שואל את מלאך השם, שואל אותו, שהקדוש ברוך הוא גם כן יעשה לנו ניסים ונפלאות. מה היה? מה קרה? בזמן גדעון הייתה מלחמה מדיין. רצו להילחם בעם ישראל. עם ישראל עשה חטא, עבד הרבה עבודה זרה. אז הקדוש ברוך הוא שלח את מדיין שילחמו בעם ישראל. יצערו אותם כמה שיותר. למה? כדי שיחזרו אליו, לקדוש ברוך הוא, יחזרו אליו. אתם יודעים מה כתוב בנביא? ביחזקאל, נדמה לי, ביחזקאל, כתוב שמה שעד כמה שהקדוש ברוך הוא, או הנביא אומר להם, עד כמה שהקדוש ברוך הוא נטש אתכם ועזב אתכם והכל, לא רוצה להסתכל עליכם, שהגויים יהרגו בכם ויהרסו בכם וישמידו בכם. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, לא, אני אתכם אף פעם לא נטשתי. גם כשאתם עזבתם אותי לגמרי, אני אתכם לעולם לא אתוש. אני רואה מהצד מה עושים לכם, אני מחכה שיעשו לכם יותר עד שתצעקו אליי חזרה, ואני מנהיג אתכם ואני אציל אתכם בסוף. כך כתוב. אני מחזיק פה קונטרס, שאני בעצמי חיברתי אותו, הכל מה שאני מדבר עכשיו, הקונטרס שאני חיברתי אותו, הנה זה הקונטרס שאני חיברתי אותו. קונטרס והגעת למינכו, כתוב פה אפילו מי חיבר אותו, נכתב על יעקב ספרי, כתוב פה הכל. אז אני מחזיק אותו, הנה על פי הדל, כתוב פה הכל. בקיצור, זה חיברתי, זה השיעור שאני אומר היום. פה כתוב, בנביא ביחזקאל כתוב, אם אני אמצא את זה עכשיו, כתוב כאן, לא העתקתי כנראה את כל יחזקאל, אבל כנראה צריך להעתיק את זה. אבל הנקודה היא שזה מה שגדעון בא בטענה לאיש האלוקים, אמר לו, כמו שהקדוש ברוך הוא הציל את אבותינו בזמנו, שיציל גם אותנו עכשיו. מה עונה לו איש האלוקים? איש האלוקים עונה לו כזה דבר. בזכות שסנגרת על עם ישראל, שעשית סנגוריה, דיברת טוב על עם ישראל, בזכות זה, לך בכוחך זה והושע את השם. שולח אותך כבר עכשיו ללכת ולהציל את עם ישראל. קח את החרב שלך ולך תציל את עם ישראל מיד מדיין. אבל הוא אמר לו, גדעון שואל את מלאך השם, שואל אותו, איך אני אציל? אני חלש. איך כתוב פה? הנה על פי הדל במנשה, ואנוכי הצעיר בבית אבי. שופטים פרק ו', פרק ט"ו. פסוק ט"ו. כלומר, הנה על פי הדל במנשה, היו אלפי מנשה, שבט אלפי מנשה. אני האלף הכי דל, הכי חלש במנשה, בשבט מנשה, וגם אני עצמי ואנוכי הצעיר בבית אבי. אני הכי צעיר בבית אבי. אז איך אני אלך להציל את עם ישראל? אני כולי צעיר. איך אני אציל את עם ישראל? מלאך השם לא מתייחס לגדעון בטענה הזאת. לא מתייחס אליו. הוא אומר לו, אני אמרתי לך, לך תציל. בזכות הסנגוריה שסנגרת על עם ישראל, לך תציל את עם ישראל. ועוד יותר כתוב לפני כן, כתוב שמלאך השם, כשברוך שלח את מלאך השם, לך תציל את עם ישראל.
ותספר להם על כל הניסים הנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה לאבותינו, ביציאת מצרים, בים סוף, במדבר, עד שנכנסו לארץ כנען. אז מלאך השם פוגש את גדעון. הוא פוגש את יואש ואת גדעון בכרם, שהם עובדים בכרם. והוא שומע את גדעון שאומר לאבא שלו, לאביו, ליואש, אבא, אתה כבר מבוגר, אין לך מספיק כוח. גש, אתה לא, אם מדיין יתחילו איתנו במלחמה להצר לנו, לא יהיה לך זמן לברוח למקלט. לברוח למקלט, לא יהיה לך זמן לנוס. אתה מבוגר בקושי תצליח עד שאתה תלך. מעכשיו כבר תיגש להתחבא לנוס באיזה מקום, במקלט. ואני אעשה את הרעש, עשו רעש שם בקורות בית הבד, עשו רעש כדי להניס את מדיין מהרעש. אז תיגש, אל תדאג, שאני הצעיר, יש לי יותר כוח. כיבוד הורים. ושמע את זה, מלאך השם שמע את זה, אז הוא אמר לו, לך בכוחך זה והושיע את ישראל. כך הוא אמר לו. איזה כוחך? מה שעשית עכשיו. כך אמרת לאבא שלך? כיבדת אותו כל כך? אתה בן אדם גדול, ענק, גדול. לך בכוחך זה והושיע את ישראל. מה רואים מכאן? מה יהיה רבי רבייס? מה רואים מכאן? שליח השם, מלאך השם, אומרים שזה פנחס, כתוב שזה פנחס. מלאך השם ככה אמר לגדעון. בסוף מסופר, אנחנו נדבר על זה. בסוף מסופר שגדעון באמת הלך לקחת את כל החיילים שלו, הלך ונלחם במדיין, והעמלק במדיין, ניצח במלחמה לגמרי, השמיד את כולם. החלש השמיד את החזק. החלש השמיד את החזק. איך זה קרה? איך זה קרה? שאלנו מקודם. איך התורה מסתכלת לכאורה, מה שאנחנו רואים? איך התורה מסתכלת על המצב של היום, על המלחמה הגדולה הזאת שקורית פה, על סכנות, טילים, פגזים, אזעקות, מקלטים, מה קורה? וחג פסח לפנינו. זו התשובה. היא הנותנת. שם היה חג פסח. בגדעון היה חג פסח, כמו שדיברנו. הוא אמר לו, שמעתי שאבא קורא את ההלל, ואומר, וכתוב בהלל בצאת ישראל ממצרים. והוא עשה כיבוד אב ואם. הוא שלח את אבא שלו למקלט לפני שמדיין יבואו, כי אבא שלו לא יספיק לרוץ, ואני הצעיר כן יספיק לרוץ. ובזכות זה, מה מלאך השם אומר לו? בזכות זה תצליח. מה הכוונה? פה התשובה. רבי ישי הגדולים, בזכות חג הפסח. מה שאלנו? כל המלחמה הזאת בחג הפסח? התשובה היא כן! בזכות חג הפסח, בזכות המצות, בזכות שמחת החג, בזכות הגודל של פסח, בזכות קריאת ההלל, בזכות שאנחנו שרים בצאיס ישראל, מה נשתנה, הלך מעניה. זה הזכויות, אלה, את הדברים האלה אנחנו צריכים, הקדוש ברוך הוא צריך. עזבו את הרובים ואת הנשקים, ואת הטנקים ואת המטוסים ואת הפגזים. זה לא הנושא. הנושא הוא זכויות של עם ישראל, הם המצילים אותנו. ולכן, בזכות חג הפסח, בזכות השמחה בחג, בזכות חיפוש אחרי מצות טובות, בזכות חיפוש אחרי המצוות, בזכות חיפוש אחרי כרפס, בזכות חיפוש אחרי מרור, בזכות קיום המרור כמו שצריך, בזכות וכן הלל היה אומר, וכך היה הלל, מנהג של הלל, כורך מצה במרור, מרור במצה, בזכות טיבול זה שאנחנו טובלים, כל המילים האלה, כל התושבחות האלה, כל ההודעות האלה, כל
שעת סיפור יציאת מצרים יהיה נותן בכל רגע שאנחנו נספר ביציאת מצרים, כל רגע שאנחנו נדבר ביציאת מצרים, כל רגע שאנחנו נקיים את 4 כוסות שנברך על כל כוס בורא פרי הגופן ונשתה ונברך ברכת המזון ונשיר ואישה עומדו למה יישאנו ואישה עומדו למה יישאנו ואישה עומדו למה יישאנו ולנו שלא יחוד בלבוד עומד עלינו לך לא יישאנו עומד עלינו לך לא יישאנו. מה כתוב אחר כך? כתוב שניצחנו, ודאי שניצחנו, אבל מה כתוב? והקודש ברוך הוא מצילנו מידם. בזכות שאנחנו עכשיו יושבים בשולחן ושרים ושקוראים את ההגדה ומספרים ביציאת מצרים ומספרים בניסה ונאמנותם ומעלים סנגוריה על עם ישראל. זה השומר עלינו במלחמה, זה המציל אותנו, זה הנותן לנו כוח, זה המעמיד אותנו, זה המציל. אז אם ככה אנחנו צריכים לדאוג איזה חימושים יש לנו, יותר חזקים משלהם, פחות חזקים משלהם. זה לא מעניין, זה לא הנושא. גדעון היה חלש. והמלאך השם אמר לו, אתה תציל את עם ישראל, אתה החלש, כן, אתה החלש. אתה תציל, למה? בזכות שסינגרת. בזכות שהצלת את אביך. כל הדברים הטובים, המצוות האלה, זה מה שהקדוש ברוך הוא כעת מחפש. עכשיו זה הזמן. זה הנשק. זה הנשק. השמחה בחג, התפילות בחג. ככל שמתפללים יותר בחג, בשמחה, שמזמרים בהלל, שמזמרים בהגדה, ששרים על שולחן הפסח, שולחן שירים של פסח, סועדים סעודת חג, כל הדברים, הזכויות האלה, זה מה שהקדוש ברוך הוא עכשיו מחפש. אותם אני מחפש. לא את הנשק ואת המטוס ואת זה לא העניין. ולכן אין כאן שאלה. מהי דעת תורה? זה הדעת תורה. דעת תורה היא, רואים בנביא, ככל הסנגוריות, ככל הדברים הטובים, המצוות שהוא עשה, ככל זה אפילו שהוא חלש בגוף. הנביא, המהלך השם אמר לו, יש לך כל כך הרבה זכויות, אז רק אתה תציל את עם ישראל. הנשק הרוחני הזה, זה מה שיציל אותנו. זה שעה טובה, שעה מצוינת. סתם בימי חול שיש מלחמה, אז צריך לחפש זכויות. עכשיו זה יום שלם של זכויות, יומיים, חג, שבוע שלם של זכויות. אין הצלחה יותר מזה, אין ניצחון יותר מזה. אין. ועוד דבר, כתוב שגדעון הלך להילחם, אז כתוב שהוא הגיע למקום המלחמה, אז הוא רואה שני אנשים מדברים אחד עם השני. אחד אומר לשני, שמע, חלמתי חלום, וכתוב אחר כך שמי שחלם את החלום, הוא יפתור אותו. מה החלום? הוא חלם חלום שהוא רואה צליל לחם שעורים, הלחם שעורים שהוא כפו איתו וזה, הצליל שלו שכשהוא מתגלגל ומגיע עד לאוהל, והופך את האוהל, הופך את האוהל מלמעלה למטה, האוהל שיושב רגיל, עומד רגיל יציב, הפך אותו לגמרי לכל הכיוונים. הצליח עליו, ניצח את האוהל. איך יכול להיות? צליל, לא הלחם. הצליל כשהלחם מתגלגל עושה צליל, הצליל. ואז אותו איש סיפר לחבר שלו את הסיפור הזה, את החלום שכך הוא חלם. הוא אמר לו, אני אגיד לך מה הפשט הזה, מה החלום הזה. הצליל, החלש הזה, זה מראה על גדעון שהוא החלש. האוהל זה מראה על מדיין שרוצים להילחם איתנו על מדיין, והעמלק רוצים להילחם איתנו. החלש ינצח את החזק, יהפוך אותו ויסיים איתו, וינצח אותו. וכתוב שם במפרשים שזה העומר, לחם שעורים זה העומר. אז מה דיברנו עכשיו? הזכויות, המצוות. וזאת תקופה
שהכי מלאה מצוות, שהכי מלאה הצלחות, הצלות, כוח הצלה. מה? הזכויות. יש לנו פסח, מצה ומרור, ליל הסדר, הלל, כיבוד ההורים, וזכות מצוות העומר. יש לנו כל כך הרבה מצוות בכמה רגעים, בדיוק במלחמה. זה הכוח שיהיה לנצח את המלחמה. אם לא היה, אז הנשק לבד הוא חלש. אנחנו מחפשים מי יש לו נשק יותר חזק. איראן או אנחנו, זה לא הנושא. זה לא הנושא. הנושא הוא כמה זכויות יש לנו. להם אין בכלל זכויות. לנו יש המון. אז אנחנו נצטרך. זכויות הרוחניות שלנו, זה מה שכתוב פה, הזכויות הרוחניות שלנו, בגלל שזה בתקופה כזאת של פסח, שזה מלא זכויות, אז הפוך, לכו תרוצו. זה מה שמציל אותנו, זה מה שעזר לגדעון, הוא וכל החיילים שלו, לנצח במלחמה של נגד מדיין. אז עכשיו, הפוך, בחג, לפני החג, שבת הגדול, דרשה, הרצאות, שיעורים, זה הזכויות מלא מלא מלא. צפופים מלא, צפופים בזכויות. לרדוף אחרי כל זכות, אחרי כל מצווה, אחרי כל מצה, אחרי כל אכילת כזית. ואז בעזרת השם שלא יהיה בכלל שום מהזקות, שום דברים בתוך ליל הסדר. למה? אנחנו באמצע הזכויות. הכל, זה יגן, זה יעיף, זה ישמיד הכל. בואו נראה שזה כתוב בפנים. כתוב בשופטים, כתוב, ויעשו בני ישראל הרע בני השם, ויתנם השם ביד מדיין 7 שנים. ותעוז יד מדיין על ישראל מפני מדיין, עשו להם בני ישראל, עם ישראל ברח למנהרות, בני ישראל את המנהרות, אשר ביערים ואת המערות ואת המצדות, והיה עם זרע ישראל, ועלה מדיין ועמלק ובני קדם ועלו עליו, ויחנו עליהם וישחיתו את יבול הארץ, עד בוא אחזה ולא ישור מחיה בישראל, וסב וחמור ושור וחמור. כי הם ומקנם יעלו ועליהם חדי הרבה לרוב, ולהם לגמליהם אין מספר, ויבואו בארץ לשחתה. וידל ישראל מאוד מפני מדיין, ויזעקו בני ישראל על השם. כי זעקו בני ישראל על השם על אודות מדיין. וישלח השם איש נביא אל בני ישראל, ויאמר להם, כה אמר השם אלוקי ישראל, אנוכי העליתי אתכם ממצרים והוציא אתכם מבית עבדים, ואציל אתכם מיד מצרים. מה עכשיו הסיפור הזה? זה סיפור של יציאת מצרים. ואציל אתכם מיד מצרים מיד כל לחציכם, מדיין וכל האומות. ואגרש אותם מפניכם, ויתנה לכם את ארצם, ואומרה לכם, אני השם אלוקיכם, לא תראו את אלוקי האמורי אשר אתם יושבים בארצם, ולא שמעתם בקולי. אמרתי לכם, לא להתקרב לאמורי, ולא שמעתם, אלא כן התקרבתם. ויבוא מלאך השם, וישב תחת האלה אשר בעופרה, אשר ליואש, אבי העזרי, וגדעון בנו, חובט חיטים בגת, להניס מפני מדיין. תראו מה כתוב כאן. אבי העזרי, מבני, רש"י כותב, מבני אבי העזר בן גלעד, בן מנשה, וגדעון בנו, אביו היה חובטן והוא חוברן, אמר לו, אבא זקן אתה, ואם יבוא הגויים לא תוכל לנוס, לך אתה ואני אחבוט. במה כתוב וירא אליו, מלאך השם ויאמר אליו, השם ממך גיבור החיל. מה עונה לו גדעון? הוא אומר אליו גדעון, בידינו יש השם עמנו, ולמה מצאתנו כל זאת? והיה כל נפלאותיו אשר סיפרו לנו אבותינו לאמור, הלא ממצרים העלנו השם, ואתה נטשנו השם, ויתננו בכף מדיין, ויפן אליו השם ויאמר, לך בכוחך זה, והושעת ישראל מכף מדיין, הלא שלחתיך. ויאמר אליו, בי אדוני, במה הושע את ישראל? הנה על פי הדל במנשה, ואנוכי הצעיר מבית אבי, אני הכי חלש. ויאמר אליו השם, כי אהיה עמך, והכית את מדיין כאיש אחד. בוא נראה מה כתוב כאן. סיפרו לנו אבותינו, אומר רש"י, פסח היה. אמר לו, אמש יקרני אבא את ההלל. ושמעתיו שהיה אומר, בצאת ישראל ממצרים, ואתה נטשנו, אם צדיקים היו אבותינו, יעשה לנו בזכותם. ואם רשעים היו, כשם שעשה להם נפלאותיו חינם, כן יעשה לנו והיה כל נפלאותיו. אמר לו, הולך בכוחך זה, כוח הזכות הזה שלימדת סנגוריה על בניי. ככה מדרש רבי תנחומא. וכולי, כתוב כאן את כל מה שדיברנו, וכתוב כאן בהמשך,
כתוב כאן בהמשך, כתוב, ויבוא גדעון, בשופטים זין, פרק ופסוק י"ג. ויבוא גדעון, והנה איש מספר לרעהו חלום. ויאמר, הנה חלום חלמתי, והנה צלול. והנה צלול. והנה פה. רואים? הנה כאן. זהו. והנה צלול לחם. צליל, קרי צליל. צליל לחם. שעורים. מתהפך במחנה מדיין, ויבוא עד האוהל, ויכהו, ויפול, ויהפכו למעלה, ונפל האוהל. ויען רעהו, ויאמר, אין זאת בלתי עם חרב גדעון בן יואש איש ישראל, נתן האלוקים בידו את מדיין ואת כל המחנה. מה קרה? אומר רש"י שמה, לחם שעורים הוא זכות העומר הקרב בפסח. רבותיי, זה כבר אי אפשר, זה כבר מעל הכוחות שלנו. כל הזכויות האלה, זכויות, הם המצילים אותנו. הם המצילים אותנו. וישעמדו לה וישאנו, וישעמדו. אז יש לנו דס תראה עכשיו? יש. כתוב פה בנביא, בדיוק תקופתם, גם תקופת מלחמה. כתוב כאן, יש עוד הרבה מה לדבר, הרבה מה עוד להוסיף. אבל נעצור פה. יש כאן, כתוב כאן הרבה שכל הזכויות שהיו לעם ישראל, עכשיו אנחנו בתקופה טובה, הכי טובה למלחמה. רחמנא ליצלן, שלא נצטרך, שלא נדבר, לא צריך מלחמות. אבל, רבי ישראל, זמן פסח, זמן הגאולה, זמן של מצווה של 4 כוסות, מצווה של העומר, ספירת העומר עוד מעט, ספירת העומר, דרוש של שבת הגדול, פסח, מצה ומרור, הלל, מוסף, שחרית, שירים לחג, סיפור יציאת מצרים, סיפור יציאת מצרים, סיפור יציאת מצרים, קריעת ים סוף. איזה ישועה גדולה זה מביא באוויר לעם ישראל, וכל העולם לעם ישראל. איזה ישועה גדולה זה מביא איזה אוויר טוב זה, איזה ניצחון גדול, איזה תשועה גדולה, איזה שקט זה יביא לנו. אתם יודעים מה כתוב ביציאת מצרים? יהושע, נקודה מאוד מעניינת. יהושע אומר, יהושע אומר, הוא מספר לעם ישראל, מחזק אותם, מספר להם סיפור יציאת מצרים. אבל מה זה לספר? מה זה לספר? מה המהות? מה המשמעות של לספר יציאת מצרים? המשמעות היא על רמה. היא משמעות מכובדת, גבוהה. מה? אני יכול לספר לכם יציאת מצרים ככה, סיפור כזה, בצורה כזאת. א', אתם יודעים מה כזה? ועבדום ועינו אותם, הם ירדו למצרים, והם צעקו לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יציל אותם, והקדוש ברוך הוא הציל את עם ישראל, אמר למשה, אל תדאג, תוציא אותם, והם עברו ביבשה, ועשיתי להם ניסים ונפלאות, וקראתי את הים, ועם ישראל נכנס בים, ויצא בתוך הים ביבשה, ואחר כך הלך למדבר, עבר דרכים, כל מיני דרכים, סיבובים, עד שנכנסו לארץ ישראל. ונתן להם תמן והכל. נתן להם תמן, ומהבאר השקע אותם מים, וכל הניסים הנפלאות שקרה שם. ואני יכול לספר עוד דבר. יכול לספר בצורה אחרת. ועשה להם ניסים ונפלאות, הוציא אותם ממצרים, וקרא להם את הים. אבל אתם יודעים מה היה בים? שם גם כן היה ניסים ונפלאות מיוחדים. להתעמק בנפלאות. זה נקרא לספר את הסודות שהיה שם. זה מה שיהושע עשה להם. הוא סיפר להם כזה דבר. זה נקרא לספר. לספר את הסוד. אני אספר לך משהו שאתה לא יודע. כדי לרענן אותך, לשמח אותך. שתשמח מהנס. איך? תשמח מהנס. איך עושים את זה? אז ככה. כתוב שיהושע אמר להם, סיפר להם,
והוציא את אבותיכם ממצרים, ותבואו הימה, וירדפו מצרים אחרי אבותיכם ברכב ובפרשים ים סוף, לתוך הים. ויצעקו אל השם, וישם מאפל ביניכם ובין המצרים. ויבא עליו את הים, ויכסהו, ותראינה עיניכם את אשר עשיתי במצרים, ותשבו במדבר ימים רבים. מה זה ותראינה עיניכם? מה ראינו שם? מה ראו? תראו מה שהיה שם. אומר רש"י, ויבא עליו את הים, על כל יחיד ויחיד שבהם. הקדוש ברוך הוא הביא על כל יחיד, כל מצרי ומצרי, שאם היה היחיד בורח שלא להיכנס בים, זה נקרא לספר. לא שהם נכנסו ונטבעו וזהו, לא. יותר מזה, לספר את הסודות, את הדברים שלא גלויים, את הסודות שהיה שם. מה? היו הרבה מצרים שפשוט ראו את זה, מה שקורה שכולם הולכים להתאבע, ברחו, לא רצו להיכנס לים. אז מה כתוב? שאם היחיד בורח שלא להיכנס בים, גל של ים רודף אחריו וקולטו, תופס אותו ומכניס אותו לים ומטביע אותו. עוד דבר, כתוב, ואשים לכם מאפל. מה זה מאפל? מאפל הכוונה היא ויעשה מאפל, אומר המצודד דוד, כמו שכתוב, ויהי הענן והחושך, ויבוא עליו, ובזה הביא עליו את הים. כי אם לא היה האופל, היה אם כן רואה אשר ישראל הולכים בים ביבשה, ולא היה אם כן רודף אחריהם בירות הנסעו, ולא היה אם כן נטבע במי הים. אם המצרים, כתוב, ויעשה מאפל ביניכם ובין המצרים. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא עשה אפל החושך בין המצרים לבין ישראל. ואז אם יש חושך, אז המצרים לא רואים מה קורה עם עם ישראל. מה קרה עם עם ישראל? עם ישראל הרי הלך ביבשה. הוא הלך בתוך הים, אבל ביבשה. נעשה לו נס. אז יהושע הסביר טוב את הנס. הסביר שיהנו מהנס, שיבינו מה קרה שם. שהמצרים לא ראו, היה חושך, היה מאפל, אז המצרים לא ראו שהם הולכים ביבשה. אז המצרים, מה הם חשבו? כרגיל, שהם הולכים בתוך הים. מה נפקים מהם? אם הם היו רואים שהם הולכים ביבשה, אז המצרים היו מבינים, קרה להם נס. אז מרוב הנס, המצרים היו אומרים, אז אין לנו מה להיכנס. אין לנו מה להיכנס לים. הם לא נכנסים. כך כתוב. כי היה אם כן רואה אשר ישראל הולכים בים ביבשה, ולא היה רודף. ולא אם כן רודף אחריהם ביראות הנסעו. הוא לא היה רודף אחריהם, כי היה רואה את הנס. שמה? שהם לא הולכים בתוך הים, הם הולכים על היבשה. ואז הוא אומר, יש להם נס, אני מפחד מהם, הם אנשים עם ניסים. ואז מה היינו מרוויחים? לכאורה שלא ירדפו, לא. אנחנו רוצים להטביע את המצרים. אז אנחנו רוצים שהם כן ייכנסו. אז הקדוש ברוך הוא הסתיר מהם את היבשה, והם חשבו שעם ישראל הולך רק בים, ואז הם גם נכנסו לים. ואז אם הם בים, אז מטביעים אותם בים. כי אם היו רואים שזה ביבשה, רואים את הנס, אומרים לא, אנחנו לא נכנסים. יש להם ניסים. נכון? ואז אם הם לא נכנסים, הם לא נטבעים. זה סיפור יציאת מצרים. זה סיפור יציאת מצרים. ובאו אחריהם בים, מבלי דעת כי ימו, ובבואו נטבע בו. ככה. אבל לפי שהלך בחושך, לא ידע מכל זה, ובאו אחריהם בים, מבלי דעת כי ימו, ובבואו נטבעו, כולם נטבעו. טוב, עד כאן. מה הבנו מכאן? הבנו מכאן דבר אחד. דבר אחד, שכל ההצלחה של עם ישראל זה בזכות השמחה, המצוות, ועוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה, זה ההצלה. זה סוד ההצלה שלנו. לא קשור לעוצמה של החימושים, של כל התחמושת, זה לא.
זה לא הנושא. הנושא הוא, מה זה הסתירה? הנושא הוא, כל שיהיה תירה יותר, שמחת התירה, מצוות של התירה, זכויות של התורה, סנגוריה לעם ישראל, בפסח, שיש הרבה, זה הזמן הכי טוב להצליח במלחמה. סייעתא דשמיא.